אני מחפשת איש פשוט, עושה סיבוב בשוק, לב טוב ושומר כשרות, זה מה שחשוב, שיהיה לו כסף כי זה לא כללה, איש קליל, גר קלאב, גבר שאפשר לסמוך עליו, בעל בלי קולה, מחלקת נקודות, טוס פה. אם הוא טוב עם אמא שלו, לא חושב מהכיפה שלו, יהודי כשר ברוך השם, איש רגיש מתחשב, בסוף פפרוני על הפיצה, אם הוא מנצח אותי בפיפה, מבשל לי שישי לקידוד, אני לא צריכה הרבה, איש פשוט בקיצור, רשימת קנייה, ביצים, חלב, הוא יקדש אני אפריש חלב, שישי, שבת, עוד אחד לרשימת קנייה, קצת חריף, וואט ג'ורס, בסוף השימו יצא לשתת איתי שישי, שבת, אני מחפשת איש פשוט.